שבו אפשר לצמוח ולהוריד שני. גם בשבילי זה תומר בריא. בשבילי זה מקום לקבל עוד כלים להדרכה ובאמת להנהיג את הגרעין שלי ולהנהיג את האשכול שלי. גם בשבילי זה אחריות, התנדבות והכרת חברים. ההנהגה בשבילי זה מקום לשנות ולהשתנות ולהכיר חברים חדשים. ההנהגה בשבילי זה להסתפר ביכולות הדרכה. אני אוהבת את ההנהגה כי זה הבית שלי ופה נמצאת המשפחה שלי. משפחה שאוהבת ומקבלת אותי ונותנת לי אפשרויות לפעול כמו שאף פעם. הנהגה בשבילי זה מקום מפתח, זה מקום שאתה בא בתור בן אדם אחד, ויוצא בתור בן אדם אחר, בן אדם עם ניסיון, ידע, בן אדם שני. בשבילי ההנהגה היא משפחה, זה מקום להתפתח ולבטא את עצמו. ההנהגה בשבילי זה חברים, משפחה. המקום לשנות, המקום להגשים את עצמם, המקום לזרום, זה כיף, זה טוב, זה עוצם. ההנהגה בשבילי זה משפחה, זה הבית. ההנהגה בשבילך. ההנהגה זה אהבה. ההנהגה בשבילי זה המקום שלי להשתפר, לשנות ולהשפיע. ההנהגה בשבילי זה מקום שהולכים אליו בשביל ליהנות. ההנהגה בשבילי זה מקום לאהוב אנשים, ללמוד ולהתפתח. ההנהגה בשבילי זה ההנהגה שמנהיגים. ההנהגה בשבילי זה החיים. ההנהגה זה כמו בית שני. הנהגה פתח תקווה. הנהגה בשבילי זה משהו מכיר. זה לדעת את ההיסטוריה של העם שלנו ולהבין שאנחנו דור הבא. ההנהגה בשבילי היא דרך. ההנהגה בשבילי זה עליית מדרגה מבחינת הביטחון שלך, מבחינת ההדרכה. בשבילי בית, כי המקום שלי להיות עצמי, המקום שלי לבטא את עצמי. בשבילי הנהגה זו תפיסת מדרגה. הנהגה היא המקום שלי להיות עצמאי. ההנהגה בשבילי זה הבית, זה המקום שלי לממש את עצמי, להוביל שינוי. ההנהגה בשבילי זה מקום שבאמת אני יכולה להרגיש בו הכי פתוחה בעולם ולהרגיש בבית. לא קשה, אבל בעיקרון זה מדהים, זה פשוט משפחה, וזה הרבה יותר שונה מאשכול, וזה מלא טיולים, וזה ממש כיף.